בלבד. תודה רבה לכם שהייתם פה, מאוד שמחנו להופיע בפניכם היום. אתם יכולים להיכנס לדף של שירים באשדודית בפייסבוק ולעשות שם ככל העולה על רוחכם. תודה רבה לאוריה מדר, תודה רבה לאדם מדר על שלל כליו, תודה רבה ליונתן כנען על קלידיו ולחניו, תודה רבה לסמי שלום שטרית על מילותיו, תודה רבה לשרה פון שוורצה המדהימה והמקסימה על הדיאלוג איתה, שחבל שלא תעשי יותר, תבואי עוד פעם, אני מחייב אותך in front of the audience. תודה רבה לאורן, ליונתן, הסאונדמן והטורן, תודה רבה לבית היוצר שהופענו פה, תודה רבה להילה שאליה תיגשו לקנות דיסקים, ותודה רבה לי. אני כותב לכם שירים בלשון אשדודית, אני כותב לכם שירים בלשון אשדודית, קוסם קום שלא תבינו מילה, למה מי, למה מה, מי שם עליכם, למה מי, למה מה, מתי שמתם אתם? אני כותב לכם שירים בלשון אשדודית, אני כותב לכם שירים בלשון אשדודית, אני כותב לכם שירים שלא תבינו מילה.